מכובדיי, דוקטור יובל כהן, הגברת מירית זיוון שומר, מרצים, סטודנטים, אורחים נכבדים. אני מאוד שמח שהכנס הזה נהפך למסורת, וזה מיזם משותף של אקדמיה עם האיגוד הישראלי לאיכות. כשהסתכלתי על הכותרת של הכנס, נזכרתי שכל הנושא הזה של איכות, ניהול איכות, וכמה מילים שמתארות את המקצוע, עבר מפח עצום באולי 100 שנה האחרונות. למעשה עד תחילת המאה ה-20, האיכות הייתה פחות או יותר איזה מין בקרת איכות ברמה זו או אחרת, חלקה אפילו באחריות הלקוח, ועם הקמת המפעלים, עם קווי ייצור המונים, אז באמת התפתח לבקרת איכות יותר רצינית, אחר כך גם בקרת איכות סטטיסטית, ורק בשולהי אמצע המאה, אחרי מלחמת עולם שנייה, פתאום זה התפתח להבטחת איכות. הבטחת איכות, שזה כבר הסתכלות יותר נרחבת על כל העשייה, לא רק מה שמייצרים, אלא גם מה שמפתחים. לקראת סוף שנות ה-80 ומשהו, זה שוב עבר הסבה ואפילו מהפכה, ודובר על ניהול איכות. עכשיו, ניהול איכות, שדרך אגב באנגלית קוראים לזה quality management, זה הרחבת היריעה. וכל אחד ואחד בניהול האיכות למעשה צריך לתרום ולדאוג לכל התהליכים שבהם אחראים, כי בסופו של דבר יש קשר בין התהליכים, וכל אחד יש לו איזושהי תרומה מסוימת לתוצר הסופי ולשביעות רצון הלקוח, שהוא המרכז. אז היום אנחנו נמצאים במצב של בגרות של ניהול האיכות. ניהול האיכות בעברית זה נשמע מאוד מדויק, אבל באנגלית זה quality management, ולפעמים אפילו שואלים את השאלה, האם מתכוונים לניהול האיכות או האיכות של הניהול? ומה שאני טוען שאנחנו נמצאים היום לקראת תקופה חדשה שבא למעשה להתמקד באיכות הניהול. ואפילו זה לא מספיק. ניהול האיכות למעשה או איכות הניהול בא לשדרג את המנהל לרמה של מנהיג, כי היום אנחנו מדברים על מנהיגות לאיכות, ופשוט בלי זה הכל יכול להתמוטט. כמה מילים על האיגוד הישראלי לאיכות, אני לא יודע כמה מכם מכירים, מי שמכיר שירים אצבע, יד, אוקיי, אז נגיד חצי חצי. האיגוד הישראלי לאיכות הוא עמותה. השנה אנחנו מציינים 40 שנה להקמת האיגוד. יש לנו כ-1,000 חברים אישיים וכ-100 חברות מוסדיות. אנחנו מקיימים כל שנה כנס גדול. השנה היה לנו כנס בינלאומי בירושלים. השתתפו בו מעל 1,000 משתתפים, וגם היה לנו שיא, שהיות והיה בינלאומי, הגיעו נציגים מ-17 מדינות, וזה באמת היה השיא של ההשתתפות של נציגים זרים. מעבר לכך, אנחנו שואפים לעשות כנסים כמו זה עם מוסדות אקדמיים, ולהפיץ את התורה. זאת אחת המטרות שלנו. יש לנו עוד פעילויות נוספות, אבל אני לא אציין אותן במקרה הזה. אני אצטרף למה שמירית אמרה, שאתם מוזמנים להיות חברים באיגוד. היות וזה לא הפעם הראשונה שאנחנו מקיימים את הכנס הזה, אז אנחנו מאוד מודים לאוניברסיטה הפתוחה, ואני מתכבד להזמין את דוקטור יובל כהן, ואת מירית, כדי שנעניק לך איזה תשורה מטעם האיגוד הישראלי לאיכות. (מחיאות כפיים)
זאת הייתה הפתעה אמיתית. אוקיי, אז... תפסת אותי, חורים. תפסתי אותך, יעיד. את שותפה למתן את השורה. כן. תגיד מה זה. עכשיו, מה זה? זאת מדליה, זאת מדליה שהאיגוד הישראלי לאיכות עיצב ומקים, הזמין אותה, ואנחנו נותנים אותה לצוות מאוד מצומצם של אנשים שתרמו גם לאיכות וגם לשיתוף הפעולה עם האיגוד, אז אתה אחד מהם. תודה רבה.